ערב טוב ישראל. עקב האירועים האחרונים פתחנו את האולפן השקוף הנודד של ערוץ 2. אנו גאים לפתוח את ספיישל ישראל איראן. איך אתה רוצה שיקראו למלחמה? ישראל איראן. אנו משדרים לכם מכיכר רבין, בה נאספו אלפים לחזות בהפצצות הראשונות על טהרן. מיד אחרינו אביב גפן בהופעה חיה, בוקר טוב איראן. אבל לפני זה רוני דניאל עם דיווח מהחזית. ערב טוב רוני. ערב טוב יונית. כפי שאת רואה מאחוריי, כוחות המילואים מארגנים את הציוד לקראת היציאה שלהם לחזית. הפלישה למעשה כבר התחילה. בואי נעבור למצגת. הכוחות. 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 הכוחות.